היי, זאת מיכל מסוף הוולוג. כן, אתם מזהים נכון, אני לא בבית שלי, אני בבית של ההורים שלי. שכחתי לומר, וולוג מס יום 8. רק שתדע שמיכל מצוב הבטיחה לי שאני אהיה בוולוג מס שלה. מאמי, זה לא גורם לי לקנה בכלל, כי גם אני הולך להיות. השעה עכשיו 10:52. אני בדרך לגוגל לצילומים מאוד מרגשים. היום יום, איזה יום היום? חמישי, סוף שבוע. אין, יום חמישי זה היום אהוב עליי, אני תמיד מחכה לימי חמישי. היום יום חמישי, יום חמישי, היי! אני לשם שינוי לא מתביישת כשאנשים עוברים ורואים שאני מחזיקה מצלמה, שזה חדש, בדרך כלל, כמו שאתם זוכרים, אני ישר כזה אופסי דופסי, אבל לא, הפעם לא. אני בתל אביב. אגב, אני מצלמת עם המצלמה החדשה שלי, אז תגידו לי איך האיכות, איך הסאונד, אהבתם, לא אהבתם, תנו לי ביקורת, אני אשמח לשמוע. שיחקתי עם ההגדרות, אני לא יודעת אם זה טוב. הגעתי, זה ממש כאן. לא, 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 לא. תודה רבה. 41, אופה. המעלית, בוא נתפוס אותה. תראו איזה קומה אני אימא לגבוה. אני חייבת שירותים לפני. אגב, למי שטעה, איך השירותים בגוגל נראים? אז ככה. וואלה, יפה. עד כאן. קיבלתי טאג עם השם שלי. מה בא לי לשתות? יש כאן מבחר. היי, מה קורה? אולי אני אקח... תארו לכם, הם כל יום יכולים לבחור מה שבא להם וכמה שבא להם. אני אקח שייק. תראו איזה יפים המשרדים שלהם. טוב, הראיתי לכם פעם אחת את ה... או יותר נכון כמה פעמים את המטבח שלהם. כאן יש חטיפים. או, אני אוהבת חטיף עצות. מה יש כאן? יואו, גן עדן לשוקולד. אני אקח קצת. הבנות שהיו כאן הסתכלו עליי מה זה מוזר ואני כזה מצלמת ולא אכפת לי ואין כזה אבל בסדר, אתם רואים? אני מתחילה לתפוס ביטחון, אני מתחילה לשים פס. אני הגיעה בעצמי שלא הורדתי את המצלמה, אפילו שזה היה טיפה כזה מביך. שאלה למי שיצא לטעום את זה, אני מכורה לזה, אתם אוהבים את זה או שאתם שונאים את זה? מושלם. עוברים כאן מלא אנשים. זה גם קאנצ'י כזה, שמעו את הקאנצ'. וואו. אני אוהבת גם להרבב מתוק עם הלוח. אז כאילו, קצת מלוח, קצת מתוק. שוקולד. עוגיות. הכי טעים. וואי, יש כאן גם מעדנים. יואו. בא לי הכל. אולי אני אלך על איזה קפה קר. לא, אני צריכה להצטלם עכשיו. לא רואים, מזל. לא משהו, אין בזה חלב. עזבו שטויות, תראו את הנוף המטורף מכאן. וואו, אמא לי ואבא לי. אפשר ממש לראות מכאן כמעט את כל תל אביב. טוב, יאללה, אני אלך לצילומים. כמו תמיד אני מקדימה, וואלה, הקדמתי באיזה חצי שעה, הגזמתי. אבל רציתי ככה לשבת ברגוע שלי, לא להיות בלחץ. אני מוכנה. לא, אני מתלהבת מהכל, תראו את הפינות ישיבה היפות האלה. זה מגניב, וואי. אפשר פשוט לשבת כאן ולהסתכל על הנוף. תראו מי הגיע! היי! זאת את? לא, זאת לא אני. מה נשמע? אז כן, כמו שאתם רואים, ספוילר קטן, גם מיכל היא מצטלמת. כן, וולוג בתוך וולוג. וולוג בתוך וולוג, והיא עכשיו עם המצלמה אחת האהובות עליי, שממש התלבטתי אם לבוא איתה היום, אבל בסוף החלטתי שלא. גם אני הרכבתי לי את הפזיפה הזה פה. החתול הקטן. החתול הקטן. איך היה? היה סבבה, כן, חשבתי שעשיתי איזה מיליון טייקים כי לא הפסיקו להשתבש לי המילים. את תמיד יוצאת מושלמת, לא משנה מה תעשי. די, נו, מתחנפת. אמרתי, העיקר שעשיתי פלא היום בבוקר, מה זה משנה? לא היום, אתמול. נכון, צבעת מחדש. כן, מהמם לך. יש לי טאצ'אפ, אני מבריקה מדי.
הבאנו מהפרק. אוי, מיכלי. שרם לך בסוף. לזכר ימי המייקאפ שלנו. את זוכרת שפעם היפרת אותי? ברור, אני זוכרת. ממש בהתחלה שלנו. נכון. שהיה לנו פחות מ-10,000 צילומים. זה היה יום צילומים, למה זה היה? לנשף. להפקת נשף. נראה לי עשיתי לזה ולוג מאחורי הקלעים. כן, כן. נכון? נכון. זהו. אני גם שתהיה אותך בוולוג. יס, תודה. זה הסט שלנו. הסרטון שהכי למדתי ממנו השנה זה של חן במטבח, שהיא הכינה תירס בציפוי מקסיקני. אני מכינה את זה מלא, ובכללי יש לה מלא מתכונים סופר טעימים שאני לומדת מהם מלא. וואי, כמה מלא אמרתי. המאחורי הקלעים חברים, כאן אני יכולה לראות אותי. יש לנו כאן תאורה. חדר כזה קטן חמודי. זה הסט שלנו, סופר מושקע, וואלה, בא לי סט כזה בבית. נכון. כן, מהמם, מה זה? ימלא. אומגה, זה זז לבד. סיימתי. אל היעד הבא שלנו. אז קבלו מאיתי, מיוש. אני בדיוק מספרת לה שהצילומים שעשיתי זה היה של יוטיוב. של סיכום שנה כמו יוטיוב ריוויינד. זה פעם היה, אז כאילו עושים את זה הפעם בקונספט קצת שונה. וזה היה מגניב, באתי, התראיינתי כמה דקות. זהו. כן, בחרו אותי ועוד איזה כמה. ואני כזה, או, תודה, וואו. כן, למה מגיע לי כל הטוב הזה? אז בטח תראו את זה בקרוב ביוטיוב, מתרוצץ ברשת. ואנחנו עכשיו הולכות לאכול. וואו, אנחנו רעבות יצא. בטירוף. נראה לי זה. זה, הנה, הגענו, יאס. האוכל הגיע, אז יש לנו כאן צ'יפס, בקט עם כל מיני טבעות בצל, עניינים, סלט קולוסאו נראה לי קוראים לו, וואו, הטירס נראה מה זה טוב, והמבורגר, בתיאבון מתוקית. לא נראה לי נסיים את כל זה, אז נארוז את זה הביתה. השעה עכשיו 5:33 ואני עכשיו בדרך למישהו שנראה לי הרבה זמן לא פגשתי, אני כבר לא זוכרת. שלום לאלרומית! היוש! אז אלרום בריסטה, והוא הולך להכין לנו קופי! אנחנו עכשיו הולכים לטחון 40 גרם של קפה. וואה! יש לנו כאן את המזוודה עם המיליון. יואו, תביא לי קצת. יש לנו פה אורח שאני לא יודע אם הוא רוצה להצטלם. רוצה להופיע? לא, אני רק בואי סובר. תנסו לנחש מי ברקע. תכתבו בתגובות מי זה. רמז, הוא הופיע בסדרה, האחיין שלי בנט. בנט? בנץ? לא ראית. בנצוץ? בנץ? הראתה רק את הסצנה שהוא מתנשק. והוא התנשק עם ליה נוגה. בוא נראה אם תצליחו לנחש. בעונה 2, וואי וואי וואי. יש לנו פה פעולי קפה. אני צריך לכל מנה שלהם 18 גרם. אז עכשיו שמתי 38 גרם. מקסים, מרנין חושים. כן, ונכניס את זה למטחנת קפה שלי. ולוג להריח. תריחו, מקסים. עכשיו שופכים את פעולי הקפה אל המטחנה. ואני אתן למיכל לטחון, כי נפל לך פול. נפל לך פול. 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 נפל פול. נפל פול. זה נראה כמו איזה קאקי של יונה. קאקי של עז כזה. קאקי של טוקי של אוגר. אני אראה לך. אני אראה לך, אני אראה לך. רגע. אופס, סליחה. אופס. הבנתי. לא! מה? אתה רואה את המטחנה? מה יש לך? רגע, אני ארדגים לך. נו מה, את האימא שלי? Oh wow, oh wow, he nails that. Wow, הוא עושה לנו טוורק. הנה, היא טוחנת, רגע. אופס. הנה, מה אמרתי? מה קרה, מה קרה? אז תעשה את זה אתה! לא, הנה. לא, תעשה את זה אתה! אני לא יודעת. טוב, אז אני עכשיו טוחן לאספרסו, כי זה מה שאנחנו הולכים לעשות. חשוב שזה יהיה על דרגה 3, שזה תחינה יחסית דקה. תנועות סיבוביות. תנועות סיבוביות. וואלה, תאמינו לי, אם לא הייתי הולך לחדר כושר, לא הייתי מצליח, כי זה, אם עכשיו אתם מרגישים את השריר, כל השריר... את מאשרת? זה
בסדר, לי יש רירים יותר, סתם. פה פה פה! ממש. לא להתפוצץ, חיים. לי יש פה מלא חמאה. זוכר שהיום אומרים לנו בכיתה, חדר כושר, חדר אוכל. וואי, איזה טראומות בבית ספר. וואי, איך. אנשים יודעים שהייתם בבית ספר ביחד? לא ממש. מדליקים את המשקל שלנו. צילום! מדליק את המכונה, כדי שכל הפעולים ירדו למיכל, אנחנו עושים ככה. ממש פלפל. זה אחרי. יואו, מקסים, זה נראה מהמם. זוכרים, זה היה פעולים, עכשיו זה כזה. אז עכשיו אנחנו לוקחים את ה... פורטה פילטר. רגע, אני אעשה כמו ולוגריות. וואו, יוטרית. ואנחנו נשים מנה אחת, שזה 18 גרם של קפה, בתוך הפורטה פילטר. מוש מוש. נאפס את המשקל. בוא תראה, בוא תראה. בוא תראה, מפיספסה, בוא תראה. אל תראה. ואנחנו נשים 18 גרם בתוך הפורטה פילטר. בואו, זה לא מלא קפה. אתם לא תשנו בלילה, אבל לא נורא. מעולה, אני צריכה לערוך את הוולוג הזה. כל זה נכנסתי לגוף? לא, אל תדאג, בערך. אז יש לנו 18 גרם. עכשיו אנחנו לוקחים את הכלי שנקרא WDT. עכשיו מה זה עושה? אנחנו בעצם מוהלים את הקפה בתוך הפורטה פילטר. אהבת? פורס את הקפה לכל המיכל הפנימי. אומייגאד, ספוילר, יואו. כמה אני צריכה לשלם לך? זה פר דקה. דברי עם הסוכן. אני מדבר איתו. רגע, מה זה עושה אמרת? זה בעצם מערבב את כל הפולים בתוך זה, שזה יתפרס לאורך כל המיכל של זה. אם עכשיו הפולים יהיו רק פה, או רק פה, או רק פה, אז לא יהיה הוצאה שווה של קפה מלמטה. אנחנו רוצים את זה כיפי וטעים. עכשיו אנחנו ניקח את התחרה הזה, נמח את זה פנימה. אז אנחנו נוציא את זה, שזה בעצם היה כלי עזר שלנו כדי לערבב את זה, כי זה כמות גדולה של קפה. ואז אנחנו לוקחים את זה, שזה חלק ממש יפה, אתם אותו אהבו. ואנחנו לוקחים את זה, ומסובבים את זה ככה, ותראו להלן התוצאה. וואו! וואי, איזה תגובה. זה נראה טוב. איזה יפה. אני אקח את הספל ונוציא לו מים חמים, כדי שיתחמם קצת. אנחנו רוצים שהוא יתחמם. אנחנו הולכים לעשות קפוצ'ינו. אתם בטח מכירים את השמות, אבל אתם לא ממש יודעים מה זה מה, נכון? קפוצ'ינו, אספרסו, אמריקאי. חור, חור חזק, אספרסו ארוך, אספרסו קצר, אין לי מושג. ככה אני הייתי, ואז השתניתי. התחלתי לעשות משקאות, ואז כזה עם הזמן הבנתי כאילו מה זה כל משקה. לפני זה היה לי כאילו ג'יבריש לגמרי, ידעתי כזה מה זה הפוך, מה זה... וזהו, כאילו בערך. עכשיו לוקחים את הפורטה, שיש פה את המנה, אנחנו מבריגים אותו פנימה. מקסים. אל המכונה. וואו. ואנחנו הולכים להוציא מנה, זה חלק מאוד מאוד יפה. אימא, אימא, אימא. תראו לי למטה. אני מתרגשת. תראו איך המנה יוצאת. יואו. זה באמת יפה. תראו איזה אבי המנה. אימאלה, אבאלה, סבתאלה. התרגשתי. וזהו, זה סיים. הנה המנה הראשונה. תראו איזה קרמה. אתם רואים את הקרמיות? זה נקרא קרמה. זה נראה כמו משהו שצריך להיות לי עכשיו בבטן. אוקיי, חברים, אז עשינו את שני המנות של פיפ ומיכל. של בת קול ומיכל. בת קול? וואי, בת קול היה גאוני. מה זה בת קול? זה אחד הפרקים שהיו? במשפט. וואו. אני לא ראיתי את כל הסדרה, ראיתי כמה פרקים. הם אומרה הכל, ראיתי הכל. ראית את... טוב, אתם חברים טובים, מה אני אעשה? טוב, עכשיו החלק של החלב. טוב, חברים, עכשיו אנחנו הולכים להקציף את החלב, ובשביל זה אנחנו נצטרך את המתחום. מה זה המתחום? יש מתחום, ויש פה כזה מקום, אזור ירוק. האזור הירוק זה האזור שהכי נכון לחלב להיות חם. באזור הזה, הלקטוז וכל השומנים וכל העניינים, מקבלים את הטעמים הכי טובים. יאללה, בואו נתחיל. מקסים, מרנין. כן, אז קודם כל אנחנו הולכים להוציא קצת מים לפני זה. אתם תראו. עכשיו אנחנו מקציפים את החלב. זה שלב הכנסת האוויר לחלב. אתם שומעים? יש כזה צו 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 צו. כן. סאונד של נייר נקרא. אנחנו כמעט מגיעים לטמפרטורה הרצויה. זה היה הרבה פחות חלב מקודם. זה המטרה, שהוא יתנפח ויעלה. נותנים דפיקה כדי שהבועות כאילו יתפוצצו להם. נותנים ניגוב שלא יתייבש החלב על המקציף החם. או יותר נכון שאימא לא תהרוג. לא, זה שלך, אז לא משנה. ועכשיו נתחיל בקפה הראשון. אנחנו נשים קצת שוקו בפנים, כדי שזה יהפוך למוקה. יאמי, תוסיף לי גם. עכשיו אנחנו צריכים לעבוד מאוד מהר עם החלב, כדי שהקצף לא יעלה למעלה. אוקיי, אז אנחנו נותנים דפיקה. העברתי את זה לקנקן יותר גדול שיהיה לי נוח.
נותנים סיבוב. וזה הרגע המרגש. ואימאלה, שיהיה לי בהצלחה. יו, אימאלה, אימאלה. יו, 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 זה מתועד. אם אתה לא מצליח, אתה אפס, אתה לא. יו, יו, יו. בוא'נה, יפה. וואו. וואו. בוא'נה, פרסט וואן. אחד היפים, אלרום. תודה. אני אומרת לכם, הוא באמת בריסטה, אני לא מחרטטת. אוקיי, תראה את הקפה של אלרום. רגע, תימה. וואו. באמת? ממש טעים. האמת, זה פעם שנייה שהוא מכין לי, אז אני יודעת שזה טעים. צריך סוכר לדעתך או שזה טעים? כן, צריך סוכר, כי אני בן אדם שאוהב מתוק, אבל זה מדהים. וואי, תודה. ותראו, הצורה נשארת, צלם את הצורה. אני אשים לך טיפ. נכון, וואי, הצורה באמת נשארת. גם כששוטים. אלם. תקנו מאלרום, סתם הוא לא מוכן. ממומן. יום אחד אני נפתח בקפה, תזכרו את זה. השטג אלרום שילם לי כדי לפרסם אותו. פורטה זה הסוג של, זה הזן של הקפה. יש מלא זנים לקפה. הטריות של הקפה היא מאוד חשובה. כאילו אחרי שבוע בערך הטריות מתחילה כבר להיעלם. וגם חשוב לשמור את זה סגור. במקום חשוך, אחרת הטריות נהרסת. זה צריך לסיים את זה בשבוע, אתה אומר לי? בערך, אני קונה חצי קילו, כל מנה 18 גרם, אז אני משתדל לסיים את זה, שבועיים זה גם בסדר, אבל זה כבר מתחיל. חצי קילו, קפה בשבוע. לא יודע איך אני חי. וואי, זה הפרק הזה, עם הזומבים, מישהו עשה שיעורי בית, אה? מה, של האחיין שלי בנץ? האחיין שלי בנץ, פרק? מסיבת פורים. טוב. וואו. כן, ואז הוא בגד בחבר שלו הזה שכאילו לא התחפש איתו. למה אתה עושה ספוילר? אני עומד את פרסי האקדמיה. באמת? תצביעו לו. יו, אז רגע, להצביע? אני לא חושב שאפשר. אז אל תצביעו. הם היו ביחד בבית ספר. מכיתה ח' עד הקבר. וואו. אנחנו מנסים לעשות ברבור. בוא נראה איך ילך, אימא לזה מלחיץ אותי. בברבור אלרום עדיין לא שם, כן. אבל נגיע לזה גם. אולי אני אצליח, אולי. בהצלחה. Okay, here we go. אומייגד, אומייגד. אני בלחץ. אני מאמרת שהוא יצליח ברבור. אבל אני פותחת לך פה, זה לא חכם. אומייגד. הצלחתי? וואו. הצלחתי? אומייגד, הצלחתי? האמת שכן! פאקינג רואה את זה? הצלחתי? אתה הצלחת! בהתחלה חשבתי שזה נראה כמו קקי, אבל לא, זה ברבור! זה ברבור של שטלו על משהו! אני הצלחתי ברבור? זה באמת נראה ברבור, אלרום, כן! הנה, זה כמו בתמונה פה. זה כמו ב... אומייגד, נכון! רגע, אני מחכה, אני אצלם לך. יו, זה מרגש. עכשיו הוא יגיד לנו איך הטעם. כאילו לא כזה טעים. קצת מגעיל. קצת טעם של... למה זה מר לי? שמתי מלא סוכר. באמת? אולי כי אתה בן אדם מר. כזה טעים, טעים. נכון. 20 שקל כל אחד. טוב, אני אחרי... דבר כזה במסעדה. 20 פלוס. 20 פלוס. נשבעת שבטלוויזיה קר ברמות. כזה, כזה כמות, וואו. כן. אז יאללה, כל אחד 40, בבי. רגע, לא משקיעים לך ככה בקפה. אני אדבר חלש, כי כולם כבר ישנים. השעה עכשיו 12 בלילה. אז אני התקלחתי ואני הולכת לישון על המיטה שהייתה פעם שלי. אז אני הולכת להיות בסופש בבית של ההורים שלי. תצפו לעוד ולוגי מכאן. ולפני שאני אסיים את הוולוג, בוא לא נשכח את פינת הוולוגמס שלנו. וואי, כמה זמן לא צילמתי. ככה? על הרקע הזה? אמא לה, מרגש אותי. אתם זוכרים שהייתי פותחת כאן חבילות ומדברת אליכם? תגידו לי אם צפיתם מהתקופה שהייתי גרה כאן, או שדווקא התחלתם לצפות בי מהתקופה שעברתי לגור עם ניקיטה. מעניין אותי לשמוע. החידה מהוולוג הקודם הייתה די קלה. כל הכבוד לנויה גלס. התשובה הייתה השם שלנו. ועכשיו לחידה הבאה. אז החידה היא כזאת. אני יכול למלא חדר שלם מבלי לתפוס מקום. מה אני? נראה מי יצליח. חיכיתי לרגע הזה. אם אתם נהנים מהוולוגמס שלי ואתם רוצים לראות עוד חפירות עם מיכל, אז תרשמו לערוץ ותפעילו את הפעמון כדי לקבל התראה כל פעם כשעולה וולוג חדש. אני אשמח אם תפרגנו בלייק, זה בחינם, זה עוזר לי. ואם הגעתם עד לכאן תגיבו, סמיכה. לילה טוב.